אז תספרי מה היה כשהיית בחיפה ולקחת את החברים העברים שלך לחוף הים. כן. אז הלכנו לחוף הים. כן. ופתאום ניגש אלינו מישהו, הם היו עברים כמובן, וניגש אלינו מישהו ואומר לאחד הבחורים, אני לא זוכרת כבר למי זה היה, אתה מוכן לשים עין על הדברים שלי? כי הוא נכנס לים. אז הוא אומר, אתה באמת רוצה שאני אשים עין על הדברים שלך? הוא אומר, כן, מה יש? אתה לא יכול לעשות את זה? מה יש? הוא אומר, בסדר. ואז הוא הוציא את העין שלו ושם על הדברים שלו. תראי איך הוא הוציא את העין. הוא הוציא את העין, הוא שם את זה והראה את העין. הוא אומר, אני שם על הדברים שלך. אנחנו צחקנו בלי סוף. כי אל תשכח שהיינו כל הזמן עם העברים, והם תמיד צחקנו על כל הדברים האלה. כי מה, לפקוט? ממילא הם בחו ודאי.